היי שיר, מה שלומך? בסדר, תודה. שעה ראשון בפנאי פלוס, איך את מרגישה? קצת מוזר, אבל מרגש מאוד. את אוהבת להצטלם, להתגנדר? אני אוהבת להצטלם בדיוק חצי שעה, ואז, אוקיי, הבנתי את הפרינציפ, אני רוצה לחזור הביתה. נכנסת לדמות או שאת ככה באה טבעי? האמת שחשוב לי שזה יהיה לי כזה כיף ושמח, אני פחות מתחברת לדעת. כן, לפוזות, אבל חשוב לי שיהיה כיף. בואי נדבר על הסדרה שלך חממה, מצטלמים לעונה שנייה. כן, וואו, זאת הולכת להיות עונה מטורפת. הדמות שלי בעונה הקודמת הייתה מאוד אפי כזאת, כל הזמן שמחה ומאושרת וכזאת, מאוד צעירה וצבעונית. ובעונה הזאת היא עדיין נשמרת כזאת, אבל עוברים עליה הרבה משברים. אני חושבת שיהיה מאוד קל להתחבר אליה. בטח להיות שחקנית? כן, תמיד רציתי, אבל לא האמנתי שזה באמת יצא לפועל. אבל חשוב. מה אפשר לאחל לך להמשך? אושר ובריאות, זה הכי חשוב. אמן. תודה. שתי שלי